אנחנו קוראים בחג השבועות את מגילת רות. השאלה היא, מדוע? שאלה. אמרו חז"ל דבר מאוד משונה. התורה כולה חסד, רות כולה חסד. כיוון שזה חג מתן תורה, אז קוראים את רות. זה חסד וזה חסד, שנאמר תורת חסד על לשונה. זה כל מה שמצאו בתורה, וכי בתורה יש אין עוד דברים. התורה היא גם אמת, היא גם צדק, היא גם יופי, היא גם דין. כלומר, לומר התורה כולה חסד. זה אומר משהו חשוב. זה אומר שהתורה יש לה מגמה כללית. חסד. אבל האמת היא שאנחנו צריכים להעמיק בזה יותר. מה זה, מה בעצם מסתתר מאחורי האמירה התורה כולה חסד, ובגלל זה קוראים את מגילת רות. כשאנחנו נתבונן בדברים, אנחנו נראה שיש סוד לפנים מסוד בהלכה הזאת של קריאת מגילת רות בחג השבועות. אז ראשית כל, נדון במגמה של החסד שמתגלה במגילת רות. אכן, באמת במגילת רות אנחנו רואים שהחסד הוא ביטוי שחוזר מדי פעם בצורה מאוד בולטת. ברוך השם אשר לא עזב חסדו עם החיים ועם המתים, וגם החסד שעושה רות עם חמותה, כלומר, החסד שמה הוא פועל הרבה. והאמת היא שזה לא מובן מאליו לגבי התורה. היה אפשר לחשוב, כשאני קורא בתורה, שהתורה היא דינים. הרי היה, כל התורה מלאה מדין. מי שעושה כך, דינו כך. מי שעושה כך, דינו כך. גם כשמדובר על גמול, אדם עושה דבר טוב, מגיע לו מן הדין, כך וכך. עושה רע, מגיע לו מן הדין, כך וכך. ואז יכולתי לחשוב שבעצם התורה היא אינדיפרנטית למעשה של האדם. רק היא אומרת לו, מי שעושה טוב מגיע לו טוב, מי שעושה רע מגיע לו רע, תעשה מה שאתה רוצה. העיקר שיעשה הדין. ואת זה באים חז"ל לתקן, נאמר לא, זאת טעות. גם הדינים שבתורה, גם כשהתורה מפעילה את מידת הדין, זה כדי שיופיע החסד העליון. יש במדרש שכאשר משה רבנו עלה לקבל את התורה, אז המלאכים אמרו, מה זה צריך להיות? מה לילוד אישה בינינו? לא רוצים. אל תיתן את התורה לאיש הזה, מה פתאום? כן? הקדוש ברוך הוא אומר, אבל לקבל תורה בה. ביקשו המלאכים לשרוף את משה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הלביש את הפנים של אברהם על הפנים של משה. עשה לו מסכה. ואז הוא אמר למלאכים, רגע, אתם אכלתם אצלו ארוחת צהריים. ככה מתנהגים. אמרו, טוב, זה ככה, זה בסדר. ואז ניתנה התורה. טוב, אז או שעובדים עלינו, או שיש פה חוש הומור שלא לא מובן. כן? אלא כנראה שיש פה משהו אחר. הרב אשכנזי היה מסביר, אם לתורה אין פנים של אברהם, אי אפשר שהיא תינתן. אברהם כל כולו מידת החסד. בפנים של משה יש מידת הדין. כל זמן שהכיוון, מה זה הפנים? זה הכיוון. לאן שאנחנו פונים. אם הפנייה הכוללת של התורה איננה חסד, זה לא תורה. לכן אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה הכלל שעל פיו אתה יכול לדעת אם אדם הוא גדול בתורה. נכון? זה כלל גדול בתורה. זה הכלל של מי שגדול בתורה. כלומר, מי שהתורה שלו מוביל ל, ואהבת לרעך כמוך, הכיוון הכלי, דרך כל הדינים וכל העונשים וכל הדברים הקשים שיש בתורה, אז זה תורה באמת. לכן, ביום מתן תורה, יש צורך להנחיה כזאת כדי שלא נטעה. וזה מה שכתוב מפורש בראשית רבה. שהקדוש ברוך הוא, כשעלה במחשבתו של הקדוש ברוך הוא, לברוא את העולם. לא, סליחה, הביטוי לא בדיוק. בתחילה עלה במחשבתו של הקדוש ברוך הוא, לברוא את העולם. לברוא את העולם, איזה מידה זאת? זה חסד. בתחילה עלה בדעתו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. כלומר, החסד הגדול שרצה הקדוש ברוך הוא להעניק לעולם זה מידת הדין. כי אין חסד יותר גדול מאשר לקבל על פי זכות. ולא במתנת חינם. מתנת חינם זה מידה רעה. לכן, החסד בא לידי ביטוי בדין. רעה שאין העולם מתקיים, שיתף מידת הרחמים ונתקיים העולם. מה זה הרחמים? הזמן. הקדוש ברוך הוא נותן זמן, רחמים זה רבים של המילה רחם, הרחם זה המקום שבו נותנים לי זמן כדי להתמודד עם החוץ.
יוצא שהסדר האמיתי של התורה הוא חסד, דין ורחמים. ולא, מה שהיה אפשר לחשוב, שהמסקנה היא הדין. כן, חסד, רחמים ודין. זה יוצא ראשי תיבות ממש לא מתאימים. זה כל כולו חרדה נוראה. ולכן צריך להקדים שהמגמה הכוללת של התורה, ביום שניתנת התורה, זה מידת החסד. לכן ניתנה רות. וברות אנחנו רואים גם דבר גדול שמתבטא, והוא שאין יאוש. אין, הרי יש משפחה, משפחת אלימלך, שתוך זמן קצר יורדת מגדולתה ונכחדת מן העולם. אלימלך מת, מחלון וחיליון מתים, וזהו, נגמר. ויש ענף אחד שממנו הכל צומח בחזרה. כן, זה גם מגמה כללית של התורה, שהתורה מלמדת שאין יאוש. אבל אם אנחנו, זה עד כאן בעצם כל ההסברות האלה, הן הסברות הפונות אל היחיד, כפרט. תנהג מידת החסד, אל תתייאש. אבל יש סיבה נוספת, שנייה, שניתנה לקריאת מגילת רות בשבועות. והיא, גם זה מובא בחזל, משום שזה הייחוס, זה אילן היוחסים של דוד המלך. דוד המלך נולד בשבועות, נפטר בשבועות. כיוון שדוד המלך נולד בשבועות, זה היורצייט שלו, אז קוראים משהו על המשפחה שלו. מעניין, בשביל מה? כן? כלומר, יש הרבה יורצייטים, יש בטח, יש אחד מתוך 365 אנשים שנולד בשבועות. נכון? כל אדם אחד מתוך 365 נולד בשבועות. אז נעשה להם מגילות מיוחדות. כנראה שהיסוד של דוד בא להשלים משהו בתפיסת התורה. בדיוק כמו שהיינו צריכים להבין שמידת החסד היא הכרחית להבנת התורה, כך מידת הדין, מידתו של דוד היא הכרחית לקבלת התורה. את מי דוד מייצג? אני לא יודע, אם אני הייתי מסדר את הנשמות, מזל שלא שאלו אותי, הייתי שם דווקא בשבועות את הלידה של משה רבן. הרי מה יותר מתאים? משה נותן את התורה בשבועות. אין דבר יותר מתאים מאשר שהוא ייוולד בשבועות. גם ייפטר מן העולם בשבועות. ודווקא את דוד שמו שם. הזיזו את משה לזין באדר, משה ודוד בשבועות. פשוט מאוד. דוד מייצג לא את התורה. דוד מייצג את המלכות. המלכות של עם ישראל. ואז זה אומר לנו משהו חשוב כנראה. שאין תורה בלי מלכות. או אם תרצו לפי הקבלה, אין תפארת בלי מלכות. כלומר, התורה היא תוכנית מדינית של עם ישראל. בלי תוכנית מדינית, זה דת, אז זה קורא לו תורה. כי כשהקדוש ברוך הוא בחר באברהם, הוא לא אמר לו ואיסך לדת גדולה, אלא ואיסך לגוי גדול. כלומר, המטרה היא הקמת זהות לאומית פוליטית, והזהות הפוליטית הזאת יש לה תוכנית פעולה. תוכנית הפעולה היא התורה. אבל המטרה של התורה, אם כן, היא תקנת הכלל, לא תקנת הפרט. בשביל תקנת הפרט מספיק דת כמו האסלאם או כמו הנצרות. הם יודעים טוב מאוד לטפל בחיים הפרטיים של האדם, ברגש הדתי של האדם. מה שאין כן, התורה שיש לה תוכנית של תיקון המדינה. לכן היה צריך את דוד המלך. בלי דוד, אין משה. אומר על זה הבן איש חי, רבינו יוסף חיים מבגדד, ש... הגמטריה של עם, של ישראל זהה ליעקב משה דוד. מאוד מעניין. יעקב עם ישראל. משה התורה, דוד ארץ ישראל. בלי זה זה לא ישראל. ולכן היה צריך לקרוא דווקא ביום של מתן תורה שלא תטעה לחשוב שהתורה היא דתית ולא לאומית. היה צריך להביא את ייחוסו של דוד המלך בהקשר הזה. עד כאן ההסבר השני. אז אם כן, יש לנו הסבר שנוגע לפרט, ויש הסבר שנוגע לכלל. אבל, זה לא מספיק. מה עם שאר האנושות? מה שותפותה של האנושות כולה למתן תורה? הרי התורה ניתנה לישראל, לא לגויים. כן, זה משהו מיוחד לנו. עד כדי כך שחזל אמרו, גדול יום של גשמים יותר ממתן תורה. למה? כי מתן תורה זה רק לישראל. גשמים, כל העולם כולו מבסוט. אז אם כן, יש פה איזה חיסרון לכאורה. אי אפשר היה שהתורה תינתן בלי רות. רות באה מאומות העולם. ואם התורה
ניתנת בלא שותפות של אומות העולם, זה חיסרון בתורה עצמה. אומר רבי יעקב יוסף מפולנאה, תלמידו הגדול של הבעל שם טוב, שהיחס בין ישראל לעמים הוא כיחס הנשמה אל הגוף. וכאשר הגוף בלי נשמה הוא מת. כאשר הנשמה בלי גוף היא סובלת. זאת אומרת, חייב להיות יחס בין ישראל לעמים, אם לא, התורה איננה שלמה. האמת היא שהביטוי לזה כבר נמצא בתורה עצמה. וישמע יתרו. יתרו מופיע בתורה לפני מתן תורה. יש שתי דעות בזה. יש דעה שאומרת שיתרו בא לפני מתן תורה. מה זה אומר? שאי אפשר שהתורה תינתן אם לא בא איזה גוי להשתתף. ויש מי שאומר שיתרו בא אחרי מתן תורה. אז מה זה אומר? שלמרות שהוא בא אחרי מתן תורה, התורה כתבה אותו לפני מתן תורה. לדעת שבלי יתרו אין מתן תורה. כלומר, מה שלא יהיה, אם אין, זאת אומרת, מגמה אוניברסלית של תיקון העולם כולו דרך התורה, זה תורה חסרה. האמת היא שזה כבר כתוב בעשרת הדיברות עצמם. עשרת הדיברות הם במספר 10, לכן קוראים להם עשרת הדיברות. אבל הם שורשי כל המצוות כולם, כותב רבי יהודה הלוי בכוזרי, וגם רב סעדיה גאון, וגם רמב"ן. הרמב"ן יש לו ספר שלם שבו הוא מונה את כל התרי"ג מצוות, ומחלק אותם לפי שורשיהם בעשרת הדיברות. עוד יותר מצאנו, שמספר המצוות הוא 613, ומספר האותיות בעשרת הדיברות הוא 620. זה לא מתאים. כלומר, זה אומר שכל אחת מתרי"ג המצוות, יש לה שורש בעשרת הדיברות, אבל יש אי התאמה. 613 ו-620, הפרש של 7. נכון. כלומר, יש 7 מצוות נוספות, שהן 7 מצוות בני נוח. ורק אז, עשרת הדיברות שלמים. 620 זה יוצא כתר. מתי הקדוש ברוך הוא מולך, מתי יש לו כתר? כשגם אומות העולם מצטרפים אל דעת אלוהים. וזה נמצא במגילת רות, הגיורת האולטימטיבית. הרצוי, אגב, רות יתרו אותם אותיות, אם שמתם לב. כן? זאת אומרת שאי אפשר היה לתורה להינתן, אם אין לה מגמה של תיקון העולם כולו, ובשביל זה רות נקראת בשבועות. עכשיו, יש דבר מעניין ברות, יש... כשמגיעות רות ונעמי אל בית לחם, כתוב, ותהום כל העיר עליהם. כל העיר הגיעו. ותאמרנה הנשים, הזאת נעמי, ותאמר, אל תקרנה לי נעמי, קרני מרה. קרנה לי מרה. איפה הגברים? בהתחלה כל העיר מגיעים, אחר כך הדיאלוג הוא בין נשים. איפה נעלמו הגברים? כנראה שכל העיר הייתה נשים בלבד. איפה היו הגברים? הרי הם הגיעו בקציר סעורים, נכון? מה זה קציר סעורים? איזה חג זה? חג הפסח, נכון? אז איפה היו הגברים? הם הלכו לשילו. הם הלכו לשילו. כן, יראה כל זכוריך. זה מסביר את היעדרו של בועז בין הבאים. כן, הרי בועז הוא קרוב משפחה של נעמי. למה הוא לא נמצא שם לקבל את פניה? עד שבסוף הוא אומר, שמעתי, כך הוא אומר לרות, שמעתי את אשר עשיתי עם חמותר. מה זה שמעת? היית צריך להיות פה. כן? אז כנראה שהם היו בשילו באותם הזמנים. טוב, זה רק הערה, ראיתי באחד ספר שיצא על מגילת רות, לאשר תלכי אליך או משהו כזה. אבל... הגברים יכולים להיות גם בשדה. אתה רוצה להגיד שאנשים יכולים, הגברים גם יכולים להיות בשדה. בסדר, אוקיי. עכשיו, כשאני שואל את השאלה, האם זה הכל? כן? האם מגילת רות זה רק תיקון הפרט במידת החסד, תיקון האומה על ידי דוד, המלך? האם ותיקון האנושות על ידי רות, המואביה? יש כנראה משהו נוסף. יש במגילת רות התמודדות גם עם הרע העולמי, עם הכשל כמציאות קוסמית. הכשל ניתן לתיקון. הכיצד? אנחנו רואים
שהאומה המואבית אנחנו רואים שהאומה המואבית היא האומה היותר מרוחקת מעם ישראל, יותר מכל האומות. לא יבוא מואבי והעמוני בקהל השם עד עולם. כן, זה דבר יותר קשה אפילו מעמלק, או אפילו ממצרי, או כנעני. דווקא מואבי והעמוני, גם אם הוא מתגייר, לא יכול לבוא בקהל. זה דבר מאוד תמוע. כן? השאלה היא מדוע. הסבר פשוט מאוד. הרי מאיפה נולדו עמון ומואב? מבנות לוט. למה בנות לוט עשו מה שעשו עם אביהם? המטרה הייתה ברורה מאוד. הם רצו להיטיב עם אנשי סדום שנעלמו מן העולם. אמרו, אין איש בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. אין עוד בעולם מישהו שסדומי. אין עוד סדומי בעולם. איזה המשך יהיה לסדום? הם רוצות להקים שם המת על נחלתו. מחפשים את המת, את הסדומי האחרון שנשאר בעולם. ולא מצאו אלא את אביהם. ולכן הם עשו חסד גדול עם המתים. להרות מאביהם כדי להמשיך את סדום. כל הכבוד. עד כדי כך חז"ל אמרו, בזכות לילה אחד שקדמה בחירה לצעירה, קדמו בניה ארבע דורות בישראל. כלומר, כנראה שזה פה מצווה או משהו מהסוג הזה. מכל פנים, כוונה טובה. השאלה היא, עם מי הם רוצות להיטיב? אגב, מאיפה זה בא להם הרעיון להיטיב? מאיפה הם ירשו את הרצון הזה להיטיב? מבית אברהם. זה כנראה ההשפעה של אברהם על לוט, שהוא היה כל כולו חסד, והוא משפיע טובה בעולם. אבל עם מי הם רוצות להיטיב? עם אנשי סדום. סדום הייתה תרבות שהיא הייתה ההפך הגמור ממגמת החסד של אברהם. אז מה יצא מהזיווג הזה? יצא סדומי אברהמי. זה כלאיים. או כך, או כך. כלומר, האומה המואבית יכולה להיות כאברהם, יכולה להיות כסדום. מתי יתברר מהם? לא יבוא מואבי והמוני בקהל השם עד עולם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. כלומר, אם הם לא מתנהגים כאברהם, סימן שהם כסדום. שאר האומות לא מתנהגים כאברהם, זה עוד לא אומר שהם כסדום, אבל אצלם כן. זאת אומרת שזה מי שמחוץ לכל תקווה. ואף על פי כן, הייתה תקווה גם למואב. דרך אישה אחת. כן, הרי בועז מסתובב בשדה, רואה מואביה. הוא אומר, מה? מואביה והיא עושה חסד. זה לא יכול להיות. האם ייתכן שהתורה אסרה לבוא בקהל למואביה שעושה חסד? לא יכול להיות. חוזר בועז הביתה, אומר, רק רגע, נפתח בספר התורה, מגלגל, זה פרשת כי תצא, לא יבוא מואבי. מואבי ולא מואבית. ואז הוא מתיר אותה. כלומר, וחז"ל אומרים בגמרא, מדוע מואבי ולא מואבית? כי המואבי דרכו לצאת, הוא לא קידם בלחם ומים. האישה נשארת בבית, כן? לכן אין עליה אותו דין. דרך רות המואביה מתקנת כל השושלת של לוט. ודרך זה נולדת השושלת המשיחית. כלומר, מתברר שבתוך סדום הייתה גנוזה מגמה משיחית. כי הרי מדוע אנשי סדום היו כאלה רעים? לא רצו לעשות חסד. הרי זה טירוף לעשות חוק נגד החסדים. אלא הם רצו לחשוב שהם בעולם מושלם, שבו לא צריך כבר לעשות חסד אחד עם השני, כי יש הכל לכולם. זאת אומרת, האידיאולוגיה שלהם היא אידיאולוגיה משיחית שלא במקומה. ולכן גם הקלקול שלהם בעריות היה שהם לא רצו יותר להביא ילדים, אבל עדיין היצר המיני נשאר, ולכן הוא הופנה כלפי הדומה ולא כלפי השונה. כלומר, זה סוג של אגואיזם בסופו של דבר, שנובע מאיזה שורש אידיאלי נסתר, שמתגלה דרך רות המואביה, משם השושלת המשיחית. אנחנו רואים, כשלוט בורח מסדום, כתוב, וכמו השחר עלה. ויחזיקו האנשים בלוט.
מה זה השחר? ידוע, כל אחד יודע שמידת הגאולה היא דומה לילד השחר, כפי שכתוב בתחילת מסכת ברכות בירושלמי, כן? שהיא דומה לילד השחר. אז אם כן, הגאולה התחילה מיציאתו של לוט מסדום, וכנראה שבלי תורה משיחית שבאה לתקן את הכל, שאומרת שבעצם אין ייאוש בעולם כלל, רבי נחמן ברסלב היה מן הסתם מבסוט לשמוע אותי אומר את זה, אז אי אפשר שהתורה תינתן, כי אז התורה מכניסה לייאוש חס וחלילה. אבל אם אנחנו נחשוב עד הסוף, בעצם מאיפה כל המשפחה הזאת של רות המואביה ומואב? זה מתחיל מאביהן לוט. לוט מתחיל מהרן. הרן יש לו בן ושתי בנות. יסקה היא שרה, ומילכה אשת נחור. ואנחנו רואים שבתוך המשפחה מדי פעם מופיעים אנשים ג'ינג'ים, אדמונים על כל פנים. כן, למשל, אנחנו רואים עשיו, ויצא אחד אדמוני. גם אנחנו רואים אצל בני מואב, כן? כתוב על דוד המלך, שהוא אדמוני עם יפי העיניים. אמרו חז"ל, למה היה אדמוני? כי בא מרות המואביה. אם כן, אנחנו רואים שגם יש גנים ג'ינג'ים במשפחה של רות, של מואב, של לוט. אבל זה כנראה לא הגנים של כולם. אומר אברהם אבינו לאבי מלך על שרה, וגם אומנה אחותי, בת אבי היא, אך לא בת אמי. מה זאת אומרת בת אבי? אומר רש"י, הייתה הבת של הרן. אבל בני בנים, הרי הם כבנים. למה הוא התכוון שמה אך לא בת אמי? אומר רש"י, הרן מאישה אחרת היה. יוצא שלתרח היו שתי נשים. אישה אחת שילדה לו את אברהם ונחור, ואישה אחרת שילדה לו את הרן. האישה האחרת הזאת שילדה את הרן, היא כנראה המקור של הגנים הג'ינג'ים במשפחה. כי הרי אחר כך אנחנו רואים עשיו, הוא הבן של רבקה, שהיא הבת של בתואל בן מילכה, ומילכה היא באה מהרן, שבאה מהאישה האחרת. וגם, אז אנחנו, ולכן גם אצל הרן, אצל לוט, אצל מואב, יש גם אדמונים. כלומר, אנחנו רואים פה איזה יסוד אדום, שמעורב בתוך המשפחה של אברהם אבינו. המשפחה של אברהם אבינו בדרך כלל עם שיער שחור. שיער שחור, כתוב בגמרא, במשנה, סליחה, שהיהודים יש להם בדרך כלל צבע שחור של שיערות. מה זה, כל זה בא לומר? זה כלומר שיש יסוד אדום שצריך את הבירור שלו. הרי אדמוני, אומרים חז"ל, שופך דמים. שמואל הנביא לא רצה להמליך את שאול, את דוד בגלל זה. הוא אמר, שופך דמים, הוא לא, יפה עיניים. על פי סנהדרין, שנקראים עיני העדה, הוא הורג. זאת אומרת שיש במידת הדין הקשה בעולם, יש משהו שצריך להתברר. משהו שנפסל, זה כליון, ומשהו שמתחבר, מחלון. מחלון וחיליון. ובסופו של דבר, זה מגיע לבירור המשיחי שמתקן את מידת הדין שבה נברא העולם. יוצא לפי זה שהקריאת מגילת רות בחג השבועות זה לא רק לתיקון העולם, זה כביכול תיקון של המידות האלוהיות. כלומר, זה אפילו רווח של ריבונו של עולם, כי כשהוא נותן את התורה שלו מפי הגבורה, מפי מידת הדין, הוא רוצה להיות בטוח, ריבונו של עולם כביכול, שהדין הזה בסוף יתמתק. ובשביל זה אנחנו קוראים את מגילת רות, שהיא המבטיחה לנו שמידת הדין הקשה הולכת ומתמתקת במשך הדורות על ידי השושלת המשיחית. חג שמח. שלום.